זה יפה שיש לכם זמן לתחביבים בזמן העבודה הקדושה הזאת שאתם עושים. ותנחשו מה, הבאתי לכם כרטיסים למופע החדש של אמיר פי גוטמן. העירייה דואגת או לא דואגת? בני, אנחנו לא צריכים כרטיסים, אנחנו צריכים אינסטלטור. אנחנו צריכים אגבים, צבע, מחשב. הפת זה נרקד. רות הסוגריים. אוקיי, רשמתי. אל תדאגו חבר'ה, 5 דקות ואני חוזר, מביא לכם הכל. 5, טוב, תקשיבו. לא בשביל מאמינים. בני, אנחנו עדיין יכולים לשמוע אותך. כעבור 5 חודשים. חבר'ה, כבר 5 חודשים לא באתם לבית אוכל. מה קורה איתכם? אנחנו מחכים לבני כץ, הוא הבטיח שיחזור עם כל הדברים. מגבים, צבע, קירות יבשים. כן, משמשים, צימוקים, תמרים. מעיין, לא פירות יבשים, קירות יבשים. חבר'ה, תגידו, לא הייתם פעם מסווה? כן, שישית, אחת כבר צבע לנו. רבותיי, רק רגע, בואו נמגע, נראה מה אפשר לעשות. אני אציג לכם ספות, אינסטלטורים, נצבע יחד את הקירות, ותנו לי להביא את הכל מתלפיות. שבועיים. כעבור שבועיים. כעבור 3 שבועות. וואו, יפה! באת לנו אינסטלטורים? לא. הבאתי משאבים. אז תדעת להם את המשאבים, כי לא נראה את המשאבים, אז לא יודע. יפה, מה משאבים? אנחנו טובים פה. מה טובים עכשיו? יש מי חשבי, חדר 204, מי שלא נכנס מקבל עכשיו כדור בברך. אבל יפה. יאללה. כעבור משהו. כעבור רבע שעה. יבוא. ארכדי, מה אתה עושה פה? צרפתי לקומונה למטה, אסף עבודת חודש. כמה עובדים פה בארץ ישראל. גדול. ארכדי, רק אתה יכול לעזור לנו. בני כץ, יאיר ויפה, הבטיחו לנו מגבים. ואף אחד לא חזר. תעביר דף. אני אעזר לכם. רציתם אני אקנה לכם קבצה כדורגל, אתם תוכלו לשחק מוקדם ולא מול קטמון אפסים. עברית בבקשה. ארכדי, זה לא היה בעברית. חבר'ה, אנחנו לא יודעים. זורמים. אז אתם לא צריכים צבע? אינסטלטורים? קירות יבשים? טוב, אז אנחנו נתרום את זה לעקומה של קטמון. יאללה, ביי שתתמדרים. רגע, אם מי צריך לשכב בעמותה הזאת כדי לקבל אינסטלטור? לא נשכח, חבר'ה! לחזור בתשובה! לחזור בתשובה? כן!
תקווה אצל בורא עולם. דברו עם השם לחינם ולא לחינם. חבר'ה, חשבנו על זה קודם. אנחנו מאמינים ומאמינים ולנו כל פריט ב1.50 שקל. כל פריט ב1.50